בואו שבו. בוא נעבור כל הקבוצה. סליחה. איפה מאיה הביצוענית? סליחה. טוב, קצת עלינו לראות, לאמן, קצת יותר מהרגיל, גם בעוצמות, גם בעול של הקו, בעול הוא קצת, כמו שהקרבות התרפות, גם הקו עצמו כל אחד עושה קצת יותר, זמן. יש לנו הרבה. אני לא יודע איפה להתחיל, רון הגיע, אין לנו גם הרבה זמן, וזה באמת מרגש. רון הגיע עם עמית, עם יובל, עם גל, עם קמיר, וקבוצה שלמה, והם בעצם השרידים. זאת אומרת שהם עשו דרך מאוד מאוד ארוכה, הרבה שנים כבר. התחיל כילד קטן, והיום רון הוא לא מדריך מוסמך, אבל הוא בעיניי בעצם מדריך כבר ביכולות שלו, ברמה שלו. מסתובב פה המון במועדון, מלא המון שעות. בעצם מגיע די מההתחלה, נשאר עד הסוף. הוא פוגש פה את כולם, הוא מכיר פה את כולם. יש לו דרך, הוא עושה דרך, הוא מפרקס על ההר הזה, על האברסט הזה, בחגורה שבועה ובמדור מדריך. אני אפתח סוגריים, אני אמרתי ואני אומר את זה תמיד. כל אחד ואחד פה, גם בבוגרים, יכול לקחת פרויקט כזה ולהפוך להיות מדריך. לא לוקח את זה כמקצוע לחיים. אתה עושה עבודה נהדרת, אתה מקשיב, אתה מאמין. רון עשה המון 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 קרבות על הזירה. בעיניי, המבחן האמיתי זה הקרבות האלה. זה הרבה יותר קשה מלעמוד. כי פה זה בסוף זה במועדון, זה בבית, זה חברים, הוא מקבל מכות, לא עושים פה הנחות. אבל הלחץ, הפחד, ההתרגשות, לא דומה למה שהיה לו היום, בלחץ ובהתרגשות. אבל חגורה זה חגורה, ככה זה נהוג, ככה אתה עושה מעבר לתחרויות, מעבר לכל. אני מאוד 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 גאה בך. אתה ילד קצת אחר, אתה מאוד רציני, אתה מאוד מאוד רוצה, אתה איכותי, אתה... אין ספק שאתה תגיע רחוק, איתי ובלעדיי. אני רק הכלי, אני מאוד עושה את הידע. איזה מה תעשה עם זה בחיים, זה הרבה טוב. וגם כשהוא מקבל על הראש, הוא מגיע, הוא ממשיך, הוא מתקן את עצמו, הוא רוצה ללמוד ולהשתפר. אני גאה בך, עשית פה קרבות קשים, עשית קרבות קשים בזירה, ולך עוד הרבה קרבות, גם קשים, ולא דווקא בזירה. זה חלק מהתהליך ככה, לעמוד לקבל נוקאוטים, דורון, ולא משנה ממי, ולהמשיך קדימה, ליפול, לקום ולהמשיך, וליפול, לקום ולהמשיך, וככה זה בחיים. ואתה אמר כאמנות לחימה ומבחן, אז זו ההכנה הכי טובה שאפשר לקבל לחיים. לא מכיר עוד הרבה ספורט שיתנו לך את מה שאתה מקבל, ואתם מקבל. עשית מאוד מאוד יפה, מאוד גאה בך, כל המבחנים היו טובים. אתה ראוי לזה בהחלט, כבר לפני הרבה זמן, כמו שזרקו פה. ותמשיך קדימה, חגורה חומה בבינה הבאה. אתה מרגיש? להגיד משהו? פלוס, חגורה. מאיה?
מצחיק, דורון. הוא היה ילד. עכשיו הוא כבר נהיה חבורה כחולה, רק מחליף. נכון? בטוח נעשה את זה היום? זה מזל טוב. תמיד כמאמנים, ומנטורים, והורים, תמיד רוצים שהילדים שלנו יעקפו אותה, תמיד יותר טוב. הצלחה שלהם זה בעצם הצלחה שלנו. אז קודם כל אתה הצלחת היום, ביג טיים. דבר שני, המבחן שלך היה יותר טוב מהמבחן שלו, של האיש הזה שם, זה אבא שלו. וזהו. איפה אתה? יאללה. יש? חייך, די, נגמר. פלוס, זה הכל. יאללה, שורה ישרה.